אני רק רוצה לחזור עוד קצת לאחורה ולשאול אותך לגבי תוכנית אוגנדה. תוכנית אוגנדה הייתה מעשית באותה תקופה, התייחסו עליה ברצינות? מה, יכולנו להקים מדינה באוגנדה? יש כאן שתי ש... היום זה נראה לנו מוזר. זה נראה מוזר, אבל זה לא נראה מוזר. תראה, אני, בספר שלי, אני כתבתי ספר שנקרא עניינם של היהודים, מבוא להיסטוריה ישראלית אחרת, ושם אני דן בדיוק בשאלה הזאת. קודם כל, תראה, שאתה שואל, הלעג לתוכנית אוגנדה, הרי מי הציע את תוכנית אוגנדה? מי הציע את אוגנדה? הבריטים, המעצמה הגדולה ביותר בעולם. תראה, להגיד שהבריטים הם לא מעשיים, או שהמעצמה הגדולה ביותר בעולם היא לא מעשיים, היא הזויה. הרי היא הציעה את הדבר הזה, כן? היא הציעה ל... ולכן להגיד ש... ש... בוודאי שזה היה... אם זה... יכול להיות שהבריטים כמובן טעות, יכול להיות שזה הייתה טעות, אבל עדיין... ההצעה עצמה נתפסה כהצעה רצינית, כן? היא באה ממני הבריטים. הם ידעו שהרצל מחפש, אגב, הרצל היה טריטוריאליסט, הרצל לא רצה בהכרח את ארץ ישראל, הוא אמר איפה ש... הם ידעו שהוא מחפש, אז, הם, אז אני מבין שזה שר המושבות אמר, ידידי, אני ראיתי חבל ארץ שאני חושב שיתאים לי ידידי הרצל, צ'מברלין, אני ואז הוא הלך להרצל והציע לו את זה. ולכן לבוא ולטעון שהבן אדם לא היה מעשי הרצל, כאשר המעצמה הגדולה ביותר בעולם באה ומציעה לו הצעה כזאת, אז גם, ולהגיד גם הבריטים לא היו רציניים, זה נראה לי מגוחך. היו לבריטים כמובן את הסיבות שלהם להציע את ההצעה הזאת, אבל עדיין, נו, יש כאן שני, לגבי אוגנדה שני, קודם כל שזו הייתה הצעה רצינית. דבר שני שזאת, זה היה הישג אדיר של הרצל, תחשוב. חמש שנים או שש שנים אחרי שהתנועה הציונית מוקמת, באה מעצמה אדירה בעולם ומציעה לחבל ארץ, זה דבר מדהים, הם חבורה של יחפנים, הקימו הזמן, כן? אז יש כאן הישג אדיר, הישג אדיר, ובדיונים שאני עושה בספר, שאני, בספר שלי, אני, הטענה שלי זה שהייתה תמיכה לא מבוטלת בקרב יהודי רוסיה, בתוכנית הזאת. אגב, הבורגנות הרוסית, היא לא רצתה את זה. אני גם לא חושב שהיא רצתה להגיר לארץ ישראל, אתה מבין? הם, אפשר לדבר על זה שהציונים, מי שאתה קורא ציונים ברוסיה, אנשים שהתחברו לתנועה הציונית ברוסיה, הם לא בהכרח תפסו את הציונות בתור דבר שמאגרים איתו לארץ ישראל. ומבחינתם הציונות הייתה תנועה לתחייה תרבותית, הם התחברו לאחד העם או לרעיון של הציונות המעשית של קהילה מובחרת שתהיה בארץ ישראל ומרבית היהודים יישארו בגולה, ולכן חלק ניכר מההתנגדות לתוכנית אוגנדה הייתה מזה שהייתה תוכנית ריאלית שדיברה על הגירה ממשית, כן? הם לא רצו לא להגיר לאוגנדה, הם גם לא רצו להגיר לארץ ישראל, הם היו יהודים מחר עולמים, היהודים הטובים של שהם יהודים מועילים נדמה לי קראו לזה, שהם בדרך כלל אפשרו להם לחיות מחוץ לתחום המושב. לכן ההתנגדות של הבורגנות היהודית ברוסיה לתוכנית אוגנדה, אבל המעמדות הנמוכים, המפלגות הסוציאליסטיות וכל הדברים האלה, שהיו ארבעה מפלגות שהן היו חלוקות ביניהם בכל דבר, בדבר אחד הם הסכימו, העניין של תוכנית אוגנדה. על התוכנית הזאת הם הסכימו. מפני שהתנועה הציונית בתחילת דרכה, היא לא הייתה על ציון, היא הייתה על המצוקה. אתה מבין? והיא אחר כך נהפכה לתנועה למען ציון, או לפני כן, בוא נגיד ככה, כמובן לפני כן היא הייתה תנועה למען ציון, במידה ואתה יכול לדבר על ציונות, אבל התוכנית ההרצלנית לא הייתה תנועה למען ציון, ציון הייתה מפני שהרצל חשב, או הם חשבו אז שמבחינה פרגמטית זה הדבר הטוב ביותר. תשמע, בוא נחשוב בצורה כזאת, תאר לך, אתה צריך לחוות במיוחד באנשים כמוך, מפני שאתה מתעקש על ארץ ישראל, תחשוב שבסוף המאה ה-19 הייתה קיימת בארץ ישראל לא אימפריה טורקית, אלא מדינה כמו צרפת או אנגליה, אז שהיה ברור שבארץ ישראל אי אפשר להקים מדינות לאום, אז התנועה הציונית לא הייתה צריכה את הדרך. הרי זה מקרה שזה היה, אתה מבין? זה מקרה שהארץ ישראל הייתה נתפסה כפנויה במרכאות. גם זה בעקבות הקריסה של האימפריה העות'מאנית. כן, אז זה מקרה, נכון, בדיוק, זה מקרה. אז לא הייתה קמה תנועה ציונית. ברור שהייתה קמה, מפני שהיא לא קמה לעניין הזה. ולכן, שהרצל נכשל בהשגת הצ'רטר
מהסולטן הטורקי ופונה לסיפור של תוכנית אוגנדה, אומר, חבר'ה, לא על זה יצאנו לדרך, לא יצאנו לדרך לארץ ישראל. אנחנו רצינו אותה, זה חוצה את לבבי, זה שובר אותי וכל הדברים האלה, אבל אנחנו נלך לאיפה איפה שאנחנו יכולים להציל את העם שלנו, כן? ולכן, עכשיו, לגבי העניין הריאלי, אתה מבין, השאלה, ז'בוטינסקי למשל התנגד לתוכנית אוגנדה. וההתנגדות שלו הייתה גם בין, זאת אומרת, היהודים לא ילכו לשם. אבל אני, קודם כל, אני לא, קודם כל, היהודים היו בתנועה. תראה, מה זה היהודים לא ילכו? אתה הזכרת, היהודים היו בתנועה. 2 מיליון יהודים יגרו. באותה תקופה, אנשים יהודים מאגרים ממקום למקום. אז אם אתה, זה נכון שללכת לאוגנדה, שזה מקום בשלב כזה לא מיושב ולא לא מפותח, זה בעיה, זה לא כמו להגר לאמריקה. אבל עדיין, אם אתה תיצור מדינה, באוגנדה שתהיה כמו אמריקה למשל, אז למה שיהודים לא ילכו לשם? למה שהם לא יאגרו לשם? לא, גם בתחילת המאה ה-20 הייתה תנועה גדולה של אנשים מאירופה לאפריקה, כן? לאפריקה, לא רק לאוגנדה. היו הרבה לבנים ש... כן, אבל... כל... כן, נכון. זה לא הבסיס שהרצל חשב לה שתהיה הגירה, אתה נוגע בסיס... לא, לא, בוא נראה, אני פשוט רק אני אומר שגם זה לא רק... כן, כן. היו דברים. כאן אתה הולך, זה נכון, זה נכון, זה נכון, על הבסיס הקולוניאלי, גם כאן יכולה להגירה על הבסיס הזה, נכון. אבל, ולכן מבחינת הפרקטית, מה שנקרא, אם היהודים ילכו לשם או לא, יש כאן שאלה גדולה, אתה מבין, בכלל בחקר הלאומיות, באיזה מידה האומות המודרניות קשורות לעבר שלהם, אתה מבין? יש את כאלה שטוענים, כמוך למשל, שהעבר זה כמו חליפה. מה זה חליפה? יש לך עבר שאתה צריך שאת הלאומיות שלך אתה יכול לטעת או למתוח בתוכו, בתוך החליפה הזאת, אתה לא יכול לחרוג ממנו. כלומר, העבר הוא מין המצע שעליו אתה בונה את הזה, וחריגות מהעבר הם אלה גישות שאנחנו קוראים להם גישה פרימורדיאלית. זאת אומרת, אתה אומר, האומה הקיימת מקדמת דנה, ואנחנו המשך של הדבר. לעומת זה יש גישות שאנחנו קוראים להן גישות מודרניסטיות, שהן אומרות שהעבר הוא לא בהכרח כל כך חשוב, או שהוא יכול גם אפילו להפריע, במידה מסוימת, הוא יכול להפריע. ואתה יכול לראות את זה אפילו כאן בישראל. כלומר, אחת הסיבות שיצרו התנגדות לארץ ישראל הייתה הטענה שבארץ ישראל הדת תפרח במקומותיה, במקום שלה, במקום הוצאה. אמרו הדת, אתה מבין? במקום הוצאה, שם הדת נולדה, ושם היא תפרח, ולכן היא תפריע לבניין האומה. למשל, כבר בתקופה הזאת יש לכם את הבעיה של שנת שמיטה וכל הדברים האלה שמפריעות ליצירתה של אומה מודרנית. ולכן הטענה כאן היא שהעבר מפריע. ואחד הטענות בוויכוחים של אוגנדה, היא בדיוק הנקודה הזאת, שכאשר באים המתנגדים לאוגנדה, אומרים, ארץ ישראל, ארץ ישראל, וזה וזה, אז אומרים, חבר'ה, אנחנו בעטנו בדעת, אנחנו, למה שנקבל, אם דחינו את הדעת בכל האספקטים, למה שנקבל את ארץ ישראל? גם זה בא מהדעת, אתה מבין? גם זה בא מהדעת, לכן אנחנו לא מקבלים, לא רוצים לקבל אותה. עכשיו, באמצע יש בין מודרניסטים שדוחים לחלוטין את העבר, ובין פרימורדיאליסטים שמחייבים אותו בצורה, יש גישות שהם גם מודרניסטיות, ואומרים שכל עוד העבר הוא משועבד, העבר הוא חשוב לבניין אומה, אבל הוא צריך להיות משועבד לאינטרסים הלאומיים, אתה מבין? הם יגידו משהו, הדת צריכה להיות השפחה של הלאומיות, אתה יכול לאמץ דברים מהעבר, אבל כל עוד הם משרתים את בניין האומה. וכאן למשל הרצל, תיקח לדוגמה את הרצל באוגנדה, מה אתה יכול לעשות? אתה השם של המדינה החדשה שהוא כותב בצ'רטר, בכתב הצ'רטר, New Palestine. כלומר, אתה משתמש ברעיונות הציונים, אתה מבין? זאת ארץ ישראל החדשה, אתה מבין? אתה לא מתנתק מהעבר, אתה המשך של העבר, אבל אתה משהו אחר, אתה ארץ ישראל החדשה, או איזה נו, ראשון לציון החדשה, לכל ה... ולכן אתה משתמש בעבר. אני אגיד לך בצורה, אני ניקח את דוד המלך, דיברנו בזה. אתה לוקח, אתה...
העבר עובד אצלך, אתה לא עובד אצל העבר, אתה מבין? כלומר, דוד המלך, אני למשל אומר ככה, אני ישראלי גאה, אני, העבר של דוד המלך הוא בעבר שלי, כן? אני, אבל אני לא עובד אצלו, הוא עובד אצלי, כלומר, אני אשתמש בו לצורכי בניין אומה, כן? אבל הוא לא, בגלל זה שהוא עשה ככה וככה, או שהוא היה ככה וככה, זה לא מחייב אותי. תמיד, אני מסביר את עצמי טוב, העבר עובד אצלך, העבר הלאומי עובד אצלך, אתה משתמש בו, אתה משתמש בו בכדי לבנות את האומה. זה התפיסה, ולכן אני חוזר לשאלה שלך, האם אוגנדה הייתה ריאלית? עכשיו, אני לא, אבל גם לגבי העניין הזה, אפשר לחזות על מדינה ישראלית באוגנדה, במובן מסוים, כאשר השמות שלה, מקומות שלה, למשל, יהיו שמות עבריים, השמות, אגב, ניו ג'רסי, הארץ ישראל, כמו בארצות הברית, ערים שנקראות על שמות ערים באירופה, רק עם המילה ניו, כן? כן, יש שם גם ארצות הברית, גם יריחו. שהשפה שלה, אגב, תהיה עברית. אתה יודע שאליעזר בן יהודה, אני לא יודע אם דיברנו, תמך בתוכנית אוגנדה? לא יודע. אז אני אומר לך, אליעזר בן, תשמע, לא רק זה, כבר רגע שהתוכנית ירדה מהפרק, הוא קרא קריאה בבגדו, רצה לשרוף את המילון שלו. הוא אמר, למה צריך עברית שלא יהיו אנשים שידברו אותה? מבחינתו, אפשר היה לייסד את האומה העברית בכל מקום בעולם. הוא היה טריטוריאליסט, לא בתחילת דרכו, זה התפתחות אצלו. כלומר, ולכן מבחינתו הרעיון, אתה שואל אותם לריאליות של תוכנית אוגנדה, מבחינת תוכנית אוגנדה הייתה ריאלית. כלומר, הוא חושב שניתן היה ליצור אומה דוברת עברית באוגנדה, כן? אחת השאלות ששואלים לגבי, מקלט, הרעיון של מקלט הלילה של הרצל, אתה יודע, הוא אומר, אוגנדה תהיה מקלט לילה, זה גם כן חלק מהצורה להתייחס לעבר, אתה מבין? אתה משאיר, דיברנו לפני, אנחנו דיברנו, מה קורה עם עבר הירדן המזרחית? אז אתה אומר משהו, אתה אומר, בעתיד אני ארכוש אותה. אתה יכול, אתה משתמש בעבר, אתה לא ויתרת על עבר הירדן המזרחית. לא בתודה. לא בתודה, כן, כן. אותו דבר כאן מקלט הלילה. מקלט הלילה זה חוסר הרצון לוותר בתודעה על ארץ ישראל. עכשיו, הייתה כאן גם איזושהי תוכנית. מצד אחד היה באמת העניין הזה שתשמע, אנחנו כרגע, זה ברור שהוא לא התכוון לרגע שהתיישבו באוגנדה ואחר כך יעברו לארץ ישראל. זה לא הייתה הכוונה. אבל מה זה הרעיון מקלט הלילה? שלא ויתרנו על ארץ ישראל, איך אפשר לרכוש אותה? ואז הוא אומר, אנחנו נרכוש את ארץ ישראל בתהליך אימפריאלי הפוך. עד היום אימפריות היה עם מרכז, והם התפשטו לפועל, אתה מבין, הוא היה בין התקופה הקולוניאלית. עד היום היו אימפריות, האימפריה היה למרכז, לונדון, בריטניה, והתפשטו למקום. אנחנו נלך הפוך. אנחנו קודם נייסד את המושבות, ואוגנדה היא מושבה של ארץ ישראל, אתה מבין? אני חוזר עוד פעם לעניין הזה של העבר משחק כאן תפקיד חשוב, אבל אתה רואה איך שהוא לא, איך אתה משחק איתו. אנחנו נרכוש קודם את יהיה לנו אוגנדה, ואחר כך נרכוש את ארץ ישראל. אפרופו, ז'בוטינסקי, כאשר לגבי שאלת כיבושה של ארץ ישראל, אתה יודע, בנהגי הפרידות, כל הדברים שדיברת עליו קודם, אומר שהוא חשב, היו לו ירורי כפירה, הוא התנגד לאוגנדה. בזמן, כאשר ארץ ישראל נכבשה על ידי הבריטים, אומר, היו לו ירורי כפירה, אומר, אם היה לנו מדינה יהודית באוגנדה, הצבא שלה היה יכול להשתתף בכיבושה של ארץ ישראל. אתה מבין? לכן הסכמה שיש לנו כאן היא, אנחנו חוזרים ודנים בשאלה של הריאליות של תוכנית אוגנדה. עכשיו, גם אם אתה מסתכל על התיאוריות המודרניות של הלאומיות, התיאוריות המודרניות של הלאומיות טוענים שבאמת, שכמעט הכל אתה יכול לעשות מחדש. כן? העבר עמד לך, עדיין, עד כדי כך שלילתו המוחלטת של העבר. אתה יכול ליצור, אתה יכול לבנות אומות, כן? האומות הן תוצר של העידן החדש, הקשר שלהם מהעבר יכול להיות קיים, יכול להיות, לא קיים, יכול להיות קיים, לא יכול להיות קיים, יכול, אבל גם מבחינת, כלומר, התפיסה של יצירתה של אומה, היא נתפסת, היא גם עולה בקנה אחד עם תיאוריות של לאומיות מודרניות. וזה לגבי השאלה של הריאליזם המדיני. אבל